שולי, שבלו לי, כתבה ריקי זקן. שולי שבלו לי, יושב על חצב, מבשר בואו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה הפו צונחת, ומשמחת, ומשמחת. שולי שבלו לי, מתעורר, את הסתיו הוא מבשר לכל חבר. שולי שבלו לי, עושה מסיבה, ומזמין כל מי שבא. גם ענן אורח, טיפות דקיקות שולח, ומשמח, ומשמח. שולי שבלו לי, בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה, מתופפת בקצב אחר, שולי שבלו לי את הסתיו בשירה מבשר. יום יפה, כתבה ריקי זקן. לדמעות יש טעם מלוח, גם לגלי הים, ואתה אל תהיה נפוח, היום בחוץ מושלם. איזה יום יפה, איזה יום, הבט מהחלון, זה לא חלום. אור ותחלת ועלה שלכת, בא לשבת עם הרוח הנושבת. עננים שותים מעל, סירות עולות על גל, למה אתה נבעל? כלום לא מתהפך כאשר אתה מחייך. גם החושך זורח כאשר אתה שמח. איזה יום יפה היום, איזה יום. ציפורים בין שלוליות, כתבה ריקי זקן. ציפורים עפות משמיים הן יורדות לרחוץ בשלוליות, ועם צמאות הן שוטות, מבריקות נוצות וממריאות. טוב שיש שלוליות וציפורים באות ממרחקים צמאות. טבלות מתקלחות לשמיים עפות מצוחצחות. כי תמיד ציפור אחת שמחה נשארת לשיחה. ותמיד באה אחרת, עם ציפור אחת ערכה.
ציפור אחת שמחה, נשארת לשיחה, בשלולית מתקלחת, ולשמיים היא בורחת. ענן צחוק, כתבה ריקי זקן. רוח הביאה, ענן את פה. רוח הורידה, ענן לחלון. אמרה ביי ביי, נשבה רחוק. השאירה, ענן צחוק. הצצתי, לא ידעתי, עם הענן, ידידותי. לא הייתי בטוח אם הוא ענן חובר, הוא מביט בי, אני מסתתר. ענן בחלוני, נותרנו לבד, הענן ואני. והרוח הלכה, מי יגיד לי מי, האם הענן שנשאר פה עם מי? האם הוא ידיד או שמה כועס? שהשאירה אותו פה הרוח ונשבה לה למקום אחר. הוא מביט בי, אני מסתתר. אני ואנני על עדן חלוני, מתחבאים ויוצאים אחד אל השני. והופ, קפצנו שנינו, עכשיו שנינו התופסים. הרוח השאירה ענן צחוק, וכעת שבה רוח מרחוק. שב הרוח אל ענן, אמרה היי היי, הגיע הזמן. איף הרוח ענן למרום, ביי ביי ענן, שלום. מבשרי הסתיו, כתבה ריקי זקן. כשהאוויר המלוח עוזב ונחל ילי מתקרב, נעים כך וטוב לצעוד ברחוב. לא חם מדי ולא לך, ושמח לי כל כך. צב בשדה, פוגש חצב, מביטים הם לשמיים, רחוק אל האור, מחפשים לאן, נודדת הציפור. מחפשים, מתבוננים, והנה העננים. היי עננים יקרים, אל תסתירו את השמש, ובכל זאת הם מסתירים. רוח מניעה ענן, טיפ טיפה, עוד רגע, כאן. טיפ טיפה ועוד טיפה, הגשם כאן.
ילד בגינה, כתבה ריקי זקן. בו ילדי, נרד אל הגינה, הבית, הנה באה, היונה, הלבנה. בו שכח ילדי יקור, הקשב נא לשירת ציפור. והציפור אומרת, אל תדאג, מחר תברי, תהיה חזק. וציפור אחרת לעונה, טוב שבא הילד לגינה. ציף ציף, ציף ציף צוף, טיף טיף, טיף טיף טוף. וטיפת מים על פרצוף. בוא ילדי, נשב קרוב, נתבונן מעלה לעצים, על פסגות נוצצים, ותספר לאיזו פסגה תטפס, ועם איזה חבר. מי לך יהיה אורח, ואם היא תחלוק, ריחו הטוב של פרח, כאשר תברי ותהיה שמח. בוא ילדי, נרד לסתיו שבגינה ותספר איך בסוף הכל עובר. לענות מהחורף, כתבה ריקי זקן. לומדים לענות מהחורף למרות שמקר. לומדים לאהוב את הרוח עד כמה שאפשר. יש רוח עליזה, מותניים מזיזה, שרה, שורקת לך, יש רוח, שמחה. אך בחורף, באה רוח פרצים, נושבת למטה, מצמרות העצים. מצמררת וקרירה, הרוח יודעת לעורר שערה, יש רוח שקטה, יש רוח ערה. לומדים לענות מהחורף למרות שהוא קר. לומדים לאהוב את הרוח עד כמה שאפשר. רק ענן אחד, כתבה ריקי זקן. רק ענן אחד היום יצא לטייל בשמיים, ענן לבן בולט בשמי התחלת. רק ענן אחד יצא לטייל לבד, מי ישיט לו יד, מי יראה לו לאיזה צד. ואם תתעורר פתאום הרוח הסוערת,
ואם הענן ייבהל. תיגש הרוח מן הצד אל הענן הנחמד ותלחש לו באוזן, אל תדאג. הרוח לא תגלה לאף אחד שענן יכול להיות פחדן. כל ענן יכול להיות פחדן. רק מתוך פחד נולד אומץ לב, תהיה ענן אוהב. ענן לבן בולט בשמי התחלת, ענן אחד מרחף ומתנשף. מחפש עננים אחרים לספר להם סיפורים, והם יקשיבו בלובן בלי להיות אפורים על מסעו הנפלא ומה במסעו הענן גילה. רק ענן לבד אחד יצא היום לטייל בשמיים והבטיח להגיע עד לקו המים, להביט בשמש העולה, לגלות רק לה שהרוח מעט ענן מבעילה. רצה הענן שהשמש תספר ממה היא פוחדת, אך בדיוק ששאל השמש שקעה, אמרה שהיא נרדמת. וענן אחד בולט בשמי התחלת, מביט מלמעלה על ילד וקורא. רק מתוך פחד נולד אומץ לב, תהיה ילד אוהב. פרח רגיש, כתבה ריקי זקן. בגינה סוענת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרא, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סוענת. עוברים ודורכים וחולפים ואומרים ושרים ואפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סוענת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. בין צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרא בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך.